ואושר. עם זאת, אצל הורים רבים קיים חשש רב באותו רגע, והחוויה יכולה להיראות לעתים לא פשוטה. נמצא איתנו בן ציון נגר, מוהל רפואי, בוקר טוב. אולי מה חשוב לוודא לפני שעושים ברית מילה? את המצווה הכל כך חשובה הזו. קודם כל, כמו שהתחלתם, זה באמת חלק מאוד מאוד חששות שיש להורים לפני ברית מילה. אז אני גם רואה את זה, כאילו בבריתות, איך שהורים לפני הברית הם מגיעים משמחה והכל, אבל ביחד עם זה יש להם את הפחד ואת החשש הם מפחדים מה יהיה עם הילד. וברגע שאני מסיים את ברית המילה והילד רגוע, אנחנו ישר רואים איך ההורים ישר שמחים ורגועים, והכל כבר ממש מאחרים, פשוט איך כל מפלס הלחץ יורד. אז מה אפשר לעשות מראש, להתכונן שהדברים האלה לא יקרו, לבוא מוכנים? אז בגדול צריך קודם כל לבחור מוהל נכון, באמת בשביל שייתן להם את ההרגשה הטובה ואת ההרגשה הרגועה, שבאמת הם בידיים טובות, לעקוב אחרי המלצות עליו, אם יש לו באתרים, או בכל מקום לחפש את ההמלצות עליו, או מחברים, אם יש חברים שממליצים עליו, זה מאוד מאוד חשוב. כמובן שזה יהיה מוהל מוסמך מטעם הרבנות הראשית ומשרד הבריאות. יש ועדה בין-משרדית שהיא מסמיכה מוהלים, לצערנו רוב המוהלים בארץ לא מוהלים מוסמכים מטעם הרבנות הראשית, והם נותנים את התעודה להכשר של להיות מוהל. כמובן, זה תהליך די ארוך, זה תהליך שלוקח כמה חודשים, לי אישית זה לקח כמעט 2.5, זה עובר ועדה ומבחן מעשי ומבחן עיוני וועדת רופאים, זה תהליך ממש ארוך, אבל בסוף באמת מוהל יוצא מוכשר ובאמת מקצועי.